פרשת השבוע, שבת זוכר אל קרב, וידבר אדוני אל משה לאמור, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונעתנו איש כופר נפשו לאדוני לפקוד אותם, ולא יפהם נגף לפקוד אותם. זה איתנו. כן, עובר על הפקודים, מחצית השקל בשקל הקודש, 20 גירה, השקל מחצית השקל תרומה לאדוני. כל העובר על הפקודים, לבין 20 שנה ומעלה, ייתן תרומת אדוני. היי עשיר, לא ירבה, והדל לא ימיד מחצית השקל לתת את תרומת אדוני. לכפר על נפשותיכם. ולקחת את כסף הקיבורים מעת בני ישראל, ותתתו על עבודתו על מועד, ועל בני ישראל לזיכרון לפני אדוני, לכפר על נפשותיכם. לאחר מכן פרשת הכיור וקנו, ואחר כך פרשת הקטורת. וואי וואי, מה נאמר על הקטורת, איזה דברים נפלאים, כמה היא מחפרת, וכמה היא מצילה, וכמה היא מאשרת. ולאחר מכן, רבותיי, יש לנו כאן את הסיפור העצוב מאוד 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 מאוד, שעד היום אנחנו סובלים ממנו ומשלמים משכנתה שלא נגמרת. יש משכנתה, אתם יודעים שהיא נגמרת, פה זה משכנתה שעד המשיח משלמים אותה, שהגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא אחרי חטא העגל, שהוא פרשת שבוע שלנו, שעם ישראל חטאו בעגל, אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם. הגמרא אומרת, אין לך פורענות בישראל בר מינן שלא תבוא ולא תהיה, שאין בה מחטא העגל. זאת אומרת, מה הקדוש ברוך הוא עשה? אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? מלך אחד, היה לו בן, יורש העצר, ילד הזה היה עפרית. וואי וואי וואי, זה בן של מלך, זה הבן של למך. משתגע, משתולה, מסתובב עם עבריינים, עשן סמים, נטף, ושחלת חלבנה. כל סמני הקטורת. גונב, משוגע, אתה בן של מלך, מה אתה גונב? תגע, מה אתה, אתה משוגע? מה אתה עושה? אבל, מה יהיה איתך? אני לא יכול יותר. אני אומר לך, אני בסוף אעשה משהו שאתה תצטער לה. כמה מדברים איתו, מחזיק יום, יומיים, שבוע, שבועיים, חוזר לסורו. יום אחד המלך כל כך כעס במעשה שעשה הבן שלו, שכל כך ביש את המלך, פרץ. מה אנשים יגידו? המלך אמר, נשבע בקטר שלי, אתה רואה את הסלע הזה בחוץ? נזרוק אותו על המוח שלך. עכשיו שמעו אותו, זה שבוע של מלך, זה אין מה לעשות. הכניס אותו לכלא. גזר הדין יבוצע. וואו, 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 אתם יודעים מה זה. גם החשברוש, המדרוב הזה, האחברוש הזה, כשהוא גזר גזר דין מוות על החשבשתי, אחרי שהוא פקח, התפקח מיינו, ויזכור המלך את ושתי, ואת אשר עשתה, ואת אשר נגזר עליה, איפה היא, כפר עליה, איזה יפה הייתה, איפה הלכה, הלך, חלס, אין לך מה לעשות, אתה נעשה, אין להשיב. גם המלך הזה, אחרי כמה שעות, מתחיל להתעשת, אומר, בוא נה, מה אמרתי? יש לי בן יחיד, גזרתי עליו גזר דין מוות, סלע הזה אני מרסק אותו. המלך יושב בבית ובוכה ובוכה, לא יודע מה לעשות. הוא נשבע, מה יעשה? יום, יומיים, שבוע, כבר מתחילים לדבר על גזר הדין. המלך יושב ובוכה, פתאום נכנס היועץ שלו, היה מאוד אוהב גדול של המלך. הוא אומר, אדוני המלך, מה אתה בוכה? מה אתה בוכה? גם אתה מדרור. אחרי מה הבן שלו הולך למות, מה אתה בוכה? מה אני אעשה? איך אני אצא מהסבך הזה? הוא אומר, מה הבעיה? זרוק עליו את הסלע ולא יקרה לו כלום. רק עליו את הסלע, גם אתה מדרוב, גם אתה לוקח סמים, מה יש לך אתה? איך זה? תראה, ראית איזה סלע? ראית על איזה סלע דור? אמרו, כן הרב, אדוני המלך על אחריותי, כל הסלע על המוח שלו והבן שלך נשאר חי. מה, אני לא מאמין, אתה מדבר חכם שאני מכיר ולא ראיתי מטומטם כמוך, מה הולך איתך? אדוני המלך, אני עומד מאחורי הדברים שלי, נזרוק עליו את כל הסלע והבן שלך נשאר חי. אמר לו, איך? תסביר לי, מה זה, תזרוק את זה עליו עם גומיה של פרסים שזורקים סוכריות? מה אתה עושה? לא, לא, לא. בוא נלך לסלע. הולכים לסלע, היועץ אומר לעבדים, תביאו לפה כמה קונגו, פרקו את הסלע לחתיכות, אבנים כאלה קטנות. עשו אותם ככה, כמו אבק. אמר לו, עכשיו שהבן שלך יבוא, תקיים את השבוע שלך. זרוק עליו, זרוק. כל הסלע, כל מה שיש פה זרוק עליו, זרקת את הסלע והבן שלך חי. כפרה עליך! אין עליך בעולם. בואי נעשה, איזה גאון אתה! ככה עשה. וכך ניצל לבן בן של המלך. רבותיי, כשמעם ישראל חטאו, היה מגיע להם גזר דין מוות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? משה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, הרף ממני והשמידם. אתם יודעים מה זה הרף?
אמרה אומרת אלמלא מקרא שכתוב בי אפשר לאומרו. הרף זה כשכמו אדם, אתם מכירים את זה שלפעמים אבא שלך בא, היום אין כאלה אבות כבר, זה פעם היה אבא כזה, היום האבות כולם שפנים, הילדים שולטים עליהם, אבל פעם אבא היה בא מביא לך לטמה, המוח שלך עף לקיר, והיית אחרי זה בא מנשק לו את היד, היום הוא נותן לך סוכריה ואתה יורק עליו, זה מצא את ההבדלים. פעם היה מרביץ לך, היית מנשק לו את היד, היום נותן לו הכל והוא יורק על אבא שלו. אז לפעמים האבא בא להרביץ לילד והאמא תופסת אותו פה, לא, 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 אומרת הגמרא, כי האדם האוחז את חברו בבגדו. מה זה הרף ממני? כאילו משה תופס את הקדוש ברוך הוא, אומר לו, לא, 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 ככה. משה לא נתן לקדוש ברוך הוא לבצע את גזר הדין. לולא משה בחירו עמד בפרץ, אוי ואבוי, ככה כתוב בתהילים, עם ישראל נשאר. מה עשה הקדוש ברוך הוא? ביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם. החטא של אגד זה כל כך גדול, שהם יזרקו את זה חס ושלום, מכה אחת, לא יישאר שריד ופליט. מה עשה כשכו? ניתח אותו לנתחיו, וכל פעם זורק איזה פירור, איזה בר מינן, איזה פצצה עלינו, וזה בומבה, עוד תשלום. חטא העגל משלמים אותו. תראו לעצמכם. כמה זמן? אלפים של שנים אנחנו משלמים אותו, וזה עדיין לא נגמר. כן נבין כמה זה גדול, כמה גודל של החטא. איזה עוצמה יש לו. תחשבו על החטא של אדם הראשון, שחטא חטא אחד. ולפי גודלו ומעלתו של אדם הראשון, עד היום אנשים מתים כתוצאה מאותו החטא. אמנם שזה גם, זה נגמר במעמד הר סיני, ותחיל עוד פעם, עוד תשלום חדש. אבל רבותיי, שנבין, חטא העגל, זה... כמרה במסכת שבת אומרת, עלובה קלה מזנה בשעת חופתה, עד שהמלך במסיבו נרדי נתן ריחו. רק שעם ישראל קיבלו את התורה, זה כמו קידושין בין עם ישראל לבורא יתברך. ממש. וברגע שעם ישראל חוטאים בעגל, זה זנות. הם הלכו לאלוהים אחרים, עזבו את השם. עלובה קלה מזנה בשעת חופתה. תראו לעצמכם, כולם רוקדים למטה, עשו חופה, רוקדים, איפה הקלה לא מוצאים אותה, עולים למעלה, רואים את מישהו אחר באיזה חדר. תגיד לי, מה חייס, מה קרה שם? פה, לענה כל ישראל? קצת, טקט. עכשיו השם אומר לכם, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. משה עלה 40 יום להר, ההר בוער באש עד לב השמיים, עדיין ההר בוער באש עד לב השמיים. עדיין כל המחזה הנורא הוד נמצא, והם הולכים ועושים מהעגל מסכה. איפה נפלתם? מה קרה לכם? אבל כבר כולנו יודעים שזה לא עם ישראל עשו את העגל. זה ערב רב שעלה איתם, וגם ערב רב עלה איתם. עם ישראל בעצמו לא היה שם. הם שהביאו את כל הבלגן הזה, היה שם שני מחשפים ממצרים, יוליוס ויומברוס, היה שם את מיכה, שהביא את הטס שהיה כתוב עליו, עלי שור, עלי שור. משה רבנו, כשהלך להוציא את מצמות יוסף מהנילוס, כמו שאתם יודעים, קראתם את זה במדרש בשענה רבה, שמשה רבנו הלך, צריך לצאת ממצרים. אי אפשר לצאת ממצרים בלי עצמות יוסף, כי השביעה השביעה את בני ישראל למור. פקוד יפקוד אלוהים אתכם, והעליתם את עצמותיים מזה איתכם. מה עשה משה? איך נצא ממצרים? צריך להוציא את עצמות יוסף. פגשה אותו סגולה. מי זו סגולה? שרח בת אשר. אומר לו, מה אתה מחפש? שרח בת אשר לא מתה. חיה שנים. עלתה חיה לשמיים, בגלל ברכתו של יעקב אבינו. מה אתה מבקש, משה? אמר לו, אני מחפש את עצמות יוסף. אמר לו, דע לך, במצרים, שמו אותו בתוך ארון מברזל והשקיעו אותו בנילוס. למה? הם יודעים שבלי ארון יוסף אפשר לצאת. ככה לא תוכלו לצאת. ארון מברזל שקוע בתוך הנילוס, לך תוציא אותו. שוקל טונות. משה רבנו לא צריך מנופי אבי, מנופי שימשון, לא צריך כלום. משה רבנו בא, אמר, יוסף, יוסף, הגיע הזמן גאולתם של ישראל. אם אתה מגלה את עצמך, מוטב, ואם לאו נקי, מנו משבועתך. לקח משה רבנו טס, היה כתוב עליו, עלי שור, עלי שור. מי זה שור? זה יוסף. בכור שורו אדר אלו וקרני רם קרנב. בהם עמים ינגח יחדיו סארץ, והם ברבות אפרים והם אלפי מנשה. יוסף הצדיק זה שור. זרק את זה לתוך הנילוס, והיה ארון עולה ומבצבץ. ראיתם פעם ברזל צף?
ואל תתמה על הדבר הזה, שאפילו חזקי, אפילו ישעיה, שהיה תלמיד, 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 תלמידו של משה רבנו. מה היה שם? הלכו שם, היו חוצבים, ונפל נפל הברזל למים של הגרזן. אז הוא צעק, אה, אדוני אלישע, והוא שאול, בואי נקחתי את זה בשאלה, זה לא שלי, מה אני אעשה? אמרו, אל תדאג. מה עשה אלישע? עשה איזה משהו, ויצף הברזל. הברזל צף. אז אם אלישע יכול להציף ברזל, משה רבנו בשבילו זה בקטנות. על כל פנים, רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהיו שם מחשפים. אז לקחו את זה, זרקו בתוכו, ויצא עגל. ויצא עגל. והיה מרקד לפניהם. היה מרקד לפניהם, ועם ישראל צועק, והערב רב צועקים. שימו לב גם ללשון, חזל אומרים דיוק. לכתוב, אלה אלוהינו בר מינם חז ושלום. אלה אלוהיך ישראל. מי אומר למי? הערב רב אומרים לעם ישראל, אלה אלוהיך ישראל, אשר העלו חמרת משרים. חורבן. כל כך כואב. רבותיי, לראות משהו שנרקם ונהיה כל כך מושלם, מעמד הר סיני. אתם יודעים, השבוע היה אסון גדול. אני תמיד לא אהבתי את זה, תמיד אני רואה את שאני רואה את זה. רוקדים בחתונות, לוקחים את השולחן, הקרש העגול, שמים את החתן למעלה ורוקדים. לרקוד ולשמוח זה טוב, עוללות זה לא טוב. לעשות דברים מסוכנים, לוקחים לפעמים סדין, שמים את החתן בפנים ומקפיצים אותו. רבותיי, טעות קטנה. לא צריך שיקרה משהו, אפילו אם את הסדין הזה קצת מהכובד, אנשים יורידו ויקבל מכה אחת למטה, בעצם הזנב יכול משותק לכל החיים שלו. מה המשחקים האלה? אתם יודעים כמה זה מרגיז לראות? הכינו, תרחו, הקלס מוכנה, החתן כבר קידש, הכל טוב, זה כבר סוף הערב, בום! החתן נפל, והחתן נמצא בין, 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 בין שמיים לארץ. החתונה נהפכה לצרחות. אתם יודעים כמה זה מבאס? באת לשמוח ויצאת בר מינן עם שבר כלי. אתם יודעים איזה מרגיז זה, רבותיי? חתונה שלנו עם הבורא, ורבותיי, ריסוק! איזו נפילה, איזו התרסקות מלמעלה ועד למטה. הדברה הראשונה, אנוכי ולא יהיה לך מפי הגבורה שם הענום, זה השם אמר בעצמו, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. ועם ישראל עושים להם ומתעסקים עם הדבר הזה, זה פשוט מטורף. מה אנחנו צריכים, לרבותיי, ללמוד מכל הסיפור הזה? הרבה פעמים השאיבה אחרי האמון, התנועת העדר הזאת, שאנשים נשאבים אחרי האמון, הרי זה לא מתחיל, זה מתחיל מאחד משוגע, והוא אחריו עוד נדבק ועוד נדבק, ונהיה מזה קבוצה. איך התחיל היטלר עם אח שמה, אתם יודעים? היטלר היה ילד זרוק ברחובות כמו כלב, הוא היה הומלס, הוא היה שן על ספסנים. מישהו קרא פעם את ההיסטוריה של היטלר? אימח שמו, אני לא רוצה להזכיר את השם שלו אפילו, אימח שמו, ישחקו עצמותיו בקבר. זה מפלצת ולא בן אדם, אפשר לקרוא לזה, זה מטורף. באותה הבן אדם הזה היה זבל, ונשאר זבל, וזה מיץ של זבל. אבל הוא היה זבל של החברה. הוא היה בכלא, כשהוא יצא, הוא התחיל לקבץ סביבו, אתם יודעים? אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. הוא התחיל לנאום, והיה לו כושר נאום לזוהמה הזאת. ותראו מה שהוא עשה, רבותיי. אתה אומר, צריך לסחוף אחריו. אבל אני שואל את עצמי, היום אנחנו גם כן, כמה הולכים אחרי הזרם? קראו את המילה מודה, אופנה. מה זה? זרם. זרום, אחי! לאן אתה זורם בדיוק? עם החבר'ה, לאן? לחילולי שבת? לטומאת היסוד שאתה מתמת עצמך עם נשים, ביסורי נידה חמורים, במה? סמים, אלכוהול, אלימות, תינופת. הלו, למי מכרת את נשמתך? לא רק בשביל להזדהות עם החברה שתגיד אני כמו כולם, שלא יחשבו שאתה טיפש. לא צריכים לחשוב שאתה טיפש, אתה הטיפש הכי גדול בעולם. אבל אתה אדם שלא יודע לעמוד על עקרונות, הוא לא שווה לירה. לירה אתה לא שווה. אחד שנשאב, זה אחד שאין לו חוט שדרה. אתם יודעים, זה אחד הדברים שתמיד מביאים אותם, זה אמיתי. אתה רוצה לזהות דג אם הוא חי או מת, אתה רואה את הזרם. אתה רואה דג, אם הזרם נשאב, זה דג מת. אתה רואה דג נגד הזרם, אתה יודע שהוא חי.
מי נקרא חי? זה שהולך עם הזרם? הוא לא שהולך נגד הזרם. אתם יודעים, יש דג שנקרא סלמון. שכן אומרים סלומון. מה זה סלומון? זה הרב סלומון. סלמון. רבותיי, סלמון זה אחד מפלאי הבריאה. יש מיליונים של פלאים. רבותיי, סלמון עושה, לא זוכר כמה, נראה לי משהו כמו 1,000 קילומטר. מחילה אם אני טועה. כשהוא נולד, הוא שוחה. רבותיי, כשהנקבה צריכה ללכת להטיל ביצים, היא חוזרת לאותו מקום, 1,000 קילומטר כמדומני, היא שוחה נגד הזרם, כל הדרך. והיא חוזרת בדיוק לאותה נקודה שהיא צריכה להטיל את הביצים. יש שם מיליונים של סלמונים. רבותיי, זה חגיגה של דובים, הם עושים שם דובים חגיגה. תארו לעצמכם שדוב, בשביל למצוא דג, הוא צריך לתרוח. וכשהוא מוצא אותו, הוא לא משאיר בו עצם כסעורה, הוא אוכל הכל. תארו לעצמכם שיש את החגיגה הזאת שמגיעים הסלמונים האלה, ומגיעות עם מלאות ביצים, כי הן צריכות להטיל, הדובים תופסים, זה רק ככה. כל מכה כזאת שהוא עושה ככה עם הציפורניים הוא מוציא. הוא אוכל רק קוויאר, וזורק את השאר למים. מרוב שיש לו שפע. אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם? אתם יודעים איזה דרך הם עושים? דרך מטורפת. נגד הזרים, תראו איזה זרמים. וואו, אין, אני חייב להגיע לשם. והם מגיעים. דג יודע לעשות את זה, אתה לא יודע לעשות את זה. שכנים שלי, דודים שלי, סבתא שלי, חברים שלי, שאנשים מפחדים לחזור בתשובה. מה סבתא שלי תגיד? מה סבא שלי יגיד? יש שיר מאוד יפה. סבתא, נהייתי דוס, תוציא את השיניים מהכוס. הבנת? מה מעניין את הסבתא? מה תגיד הסבתא? למה סבתא שלך תיתן במקורך דין וחשבון בעולם הבא? על מי? על מי אתה עושה חשבון? ספר לי, יש לך חיים, יש לך יום אחד דין וחשבון, משפט עם הבורא יתברך. אני שואל אותך שאלה, אם יהיה לך איזה סיפור עם מס הכנסה, תגיד, רגע, אני לא יודע מה סבתא שלי, תגיד. איזה סבתא שלך? אתה לא רואה אף אחד, אתה לא רואה בכלל איפה אתה גר. אתה מבין על מה אתה מדבר בכלל? יש לנו בעיה, רבותיי, והבעיה הזאת היא נוראה. ותדעו לכם, בכל הדורות זה היה ככה, אנשים נסחפו אחרי ההמון. לא! אתם יודעים, רבי יונתן אייבשיץ, עליו השלום, הוא היה גאון, מפחיד, הוא היה בתור ילד, הגאונות שלו הייתה מפחידה. אז המלך היה מאוד אוהב להשתעשע עם החוכמה שלו. המלך היה אוהב להשתעשע עם החוכמה שלו. אז יום אחד המלך פוגש אותו, הוא היה בן 7-8. אמר לו, יונתן, אני רוצה שתבוא אליי לארמון. עכשיו, הוא לא יודע איפה הארמון שלו. והמלך ציווה לכולם שאף אחד לא יגיע אליו הארמון, הוא רוצה לראות אם השכל שלו יודע להגיע לבד לארמון. בסדר? והמלך גם כיסה בארמון עצמו, גם כשהוא יגיע, כיסה את החלונות באזור שלו, שהוא לא יודע איפה זה. רבי יונתן יוצא, נסה לשאול אנשי איפה הארמון, אף אחד לא יודע, אמר, הבנתי. המלך אמר להם לעשות את זה. תשמעו איזה חכם. הוא היה אחד מוכר עצים. אמר לו, סלח לי, כמה חבילה הזאת עצים עולה? אמר לו, 10 שקל. אמר לו, טוב, כמה זה עם הובלה? אמר לו, לאן? אמר לו, ליד הארמון של המלך. אמר לו, עוד 5 שקל. אמר לו, קח לי את זה לשם. הלך אחריו. יאללה שם, שיהיה להם לו כסף, אמרו תשאיר את זה בו. עכשיו הוא רואה את הארמון של המלך, והוא צריך לדפוק בדיוק בדלת של המלך. הוא מסתכל, הבנתי. הוא עולה למעלה, דופק בדיוק בדלת של המלך. המלך מתעלף. בוא, קודם כל, איך הגעת לפה? אני רוצה לראות אם מישהו עבר על הציווי שלי, מישהו גילה לך, אמר לו לא. אבל מה עשית? אמר לו, ראיתי את המוכר עצים, אמרתי לו, שיקח לי את זה. טוב, איך ידעת איפה אני נמצא? אמרתי, אדוני המלך, אני רואה, כל החלונות גלויים. סליחה, הכל עם וילונות, זה רק פה. בוא נעתה. עכשיו יש לי שאלה אליך, תשימו לב. תגיד לי, למה אתה יהודי? למה אתה יהודי? למה אתה נוצרי? מה זה שאלה הזאת? לא הבנת את השאלה שלי. אבל אני אשמח להבין. תראה, אצלכם בתורה כתוב אחרי רבים להטות, נכון? כתוב או לא כתוב? כתוב. אז אם אחרי רבים להטות, אז אתה צריך להיות נוצרי. אבל מה הקשר? אומר לו, רוב העולם נוצרים או יהודים? נוצרי. אתה צריך להיות נוצרי. הוא צוחק. אבל מה אתה צוחק? אולי אני אגיד לך. תגיד לי, אדוני המלך, אני אשאל אותך שאלה. הנה עכשיו, זה כל כך מציאות מדויקת, מה שאתה מדבר? אני עכשיו באתי לכיוון הארמון שלך. תאר לך שהייתי שואל אנשים, ואתה לא היית אומר להם שלא יגידו לאיפה ארמון המלך. והייתי שואל אותם, איפה ארמון המלך? 10 היו אומרים לי שם, ו-30 שם. למי הייתי שומע? ל-30 או על ה-10?
אמר, המלך, נו תגיד אתה. אמר, בדי ל-30, איך רבים לעתות? אמר, לא יפה. אבל יש לך שאלה אחרת, אדוני המלך. עכשיו שאני כבר יודע איפה המלך גר, אני יודע את הדרך. ואני אשאל, 500 יגידו שהבית של המלך שם. אבל אני יודע שהבית של המלך פה. למי לשמוע? לי, שאני אחד, או לכל 500? מה לא לך? ודאי אל תשמע להם. מה, אדוני, זה מה שאני עושה. מה לא אומרת? אמר לו, תראה, אם לא הייתי יודע שהשם הוא האלוהים, אז אני רואה הרבה נוצרים. לא מילא. אבל אני יודע שהשם זה האמת, והנוצרים זה שטויות. אז מה אתה רוצה, שאלה חכם שוגעים? המלך אומר, טוב, טוב, כך, לך הביתה, לך הביתה. מה הוא יענה לו? כמה הוא צודק? אנשים אומרים, מה? הרוב קובע. הרוב קובע? מתי? שימו לב מה כתוב בפסוק, זה אני הכי אוהב, שאנשים אוהבים לקרוא קטע קטן, המלך הזה גם היה מדרוב, הוא קורא קטע בתורה, לא קורא את ההמשך. יש כאלה. אח שלי, את תדאג, גם שאני מחלל שבת, זה, יש לי חלק לעולם הבא. איך? כתוב, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. נכון. אבל כתוב המשך במשנה, ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, את זה קראת? מה כתוב? לא, מחוק? בטח כתוב. יש שם מספרים של אנשים שאין להם חלק לעולם הבא, אומר עם תורה מן השמיים. אומר, כל מה שכתוב בתורה, זה כתב משה רבנו, חוץ מפסוק זה, או מדבר זה, הקורא בספרים, בואי נה, יש מלא דברים, הקורא בספרים חיצוניים, אין לו חלק לעולם הבא. אתה יודע מה זה? אדם שקורא בספרי מינים, אפיקורסים, קורא בספר שלהם. אדם שקורא בעיתון, רוב הפוסקים כותבים, עיתונים חילוניים, אין לו חלק לעולם הבא. אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם? זה נראה לאנשים בדיחה או מה? מה אתה עושה? במי אתה? מי כתב שם את המאמר הזה? מה כוונתו בכל המאמר? ספרו לי אתם, אני לא יודע, אולי אתם תגלו לי, אולי אני לא נורמלי. כל התקשורת, מלמעלה ועד למטה, אם זה טלוויזיה ואם זה רדיו ואם זה עיתונות, כולם שם. מגמה אחת יש להם. מהכנסת למעלה, מכל השועלים האלה, ועד למטה. יש להם כוונה אחת. לכו ונחידם ולא להיזכר שם ישראל עוד. הם נלחמים בחרדים, זה כבר הכי גלוי בעולם. תורידו את הארנונה, להנחות בארנונה, תורידו את זה, תורידו את ההנחה באוטובוס. זה פשוט מטורף, כאילו. אני שמח. אני אישית שמח, למה אני מרגיש את המשיח, כבר נושף לי באוזן. מלכות שתהפך למינות בזמן המשיח, זה, אין מינות יותר מזה. להילחם בכשרות, זהו, ארגון צוער. כל אחד יכול לעשות כשרות לעצמו, אתה יכול למחור חזיר כשר לפסח גם. הכל בסדר. מבינים? זה פשוט מטורף. לנו אין בעיה עם זה, לנו החרדים, אנחנו דואגים לאחרים, לנו אין בעיה. אני במילא לא אוכל כשרות אחרת מאשר כשרות שהיא חרדית. אז לנו אין הבדל, הם לא מעניינים אותנו. לי אין בעיה בזה שהוא יגייר אנשים אחרים. הדאגה שלי לאחרים והדאגה שלי גם שלא יצטרכו לעשות ספרי יוחסין. אם יעשו את מה שהם... אבותיי, אנחנו דואגים לאדם חילוני שלפחות יאכל רבנות, שזה כשר. אנחנו מהדרין. אבל היום, אבותיי, אתם יודעים שלפני כמה שנים באור יהודה מכרו לאנשים חמורים? אתם יודעים שאנשים אכלו חמורים על האש, מנגל? עשו שם שוארמה של חמור? אתם יודעים את זה? אני לא רוצה להזכיר את השם של המסעדה, אנשים פה יודעים. היה להם חמור מאחורה, רבים חמור, קונים 300 שקל מערבים, פותחים אותו מאחורה, אחורי החנות, כמה בשר יש בו? וואלה, ב-300 שקל הוא עושה מזה 50,000. ואנשים אומרים, בואי נע, בזמן האחרון השוארמה פה, חבל על הזמן. בטח על הזמן, זה שלא תעשה עוד מתיה. אתה אוכל חמור, רמבון. מה? אם זה היה פה, אתם יודעים מה יקרה עכשיו? אנשים יאכלו פה הכל. אף אחד לא מדמיין מה הוא אוכל. אני רוצה להזהיר אתכם. מי שעד היום היה חושב שמותר לו לאכול, בכל מיני מקומות, היום אני מזהיר אותך. דיר בלג, תדע לך, מאכלות אסורות, מי שיגלמד קצת, מה כותב על זה בעל התניה? אומר בעל התניה, אבל מאכלות אסורות, אין לך עבירה נוראה מזו, שמטמטמת מנפש ועד בשר, היא סותמת לאדם את הכל, זה סדרה אחרה, שאותמת את האדם ונטמתם בה ונטמתם בה. אנשים חושבים שזה בדיחה, שכאלה הולכים, אוכלים שריפסים. מה הוא יגיד? הוא אוכל סרטן? הוא אוכל צפרדע? זה לא יפה. מה אתה אוכל? פירות ים. יפה. ברוך אתה השם, בורא פרי הים. אתה אומר שיעשו מזה גם מעשרות גם. פק לאנשים המוח. מה אתה אוכל? לבן. הוא לא יגיד חזיר. מה, חזיר זה לא נשמע יפה, הוא אוכל חזיר. לבן. מה אתה אוכל? בייקון.
יפה. רק לאן הגענו? זה הזרם, אנשים זורמים. זה תנועת הזרם, תנועת העדר. מה כולם עושים ואני עושה? לא. אני לא עושה מה שכולם עושים, אני עושה מה שצריך לעשות. אבל כולם... רגע, נכון? כתוב אחרי רבים להטות, אבל מה כתוב בהמשך? מה כתוב לפני זה? סליחה, זה מתחיל לפני זה. לא תהיה אחרי רבים לרעות, אחרי רבים להטות. שמתם במה פסוק מזהיר? אולי בגלל שאתה חושב שאני אומר אחרי רבים להטות, אז אני נלך גם לשטויות. אחרי רבים לרעות, שיש רבים שעושים רע, לא תלך. אל תעשה כמוהם. אפילו אם תישאר אחד. כל העולם יהיו מדרובים, תשאר אתה נורמלי. אברהם אבינו רבותיי, אחד היה אברהם. אתם יודעים מה זה? כולם עובדי עבודה זרה, כולם משוגעים. דתי יחידי בגלובוס, לבד. לבד. אתם יודעים מה זה לבד? לבד. אנשים לפעמים אומרים, בואי נה, אני גר באזור חילוני, אני לבד. איזה לבד? יש פה בית כנסת, פה כולל, פה. אין לבד היום. אפילו אם תהיה בזימבבו, יש לך חבד נבקים שם. איפה? תגיד לי, תגיד למקום שאין שם יהודים, חרדים. אין. אברהם היה לבד, שכולם רוצים לקרוע אותו, אפילו אבא שלו, לוקח אותו לנמרות שיהרוג אותו. תבינו, אבא הורג את הבן שלו. בגלל שהוא שבר את הפסילים. האמונה בשטויות האלה הייתה כל כך חזקה באלילים, שזה היה מטורף. אבא שלו לוקח אותו להרוג אותו. ואברהם לא מתפעל מאף אחד. הוא מסתלבט על, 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 על נמרוד, הוא מסתלבט עליו, הוא צוחק עליו. נמרוד אומר לו, אתה יודע שאני אלוהים? אבל אני מאוד אלוהים, מה שלומך? הוא, אתה אלוהים? אומר לו, כן. מי משיב הרוח? אומר לו, אני. מי מורד הגשם? אומר לו, גם אני. ומי מוריד, מי מזריח את השמש? אומר לו, אני. אבל אין בעיה, אני איתך. בא, אתה איתי? אם אתה איתי, אני לא ארוג אותך. לא, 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 שנייה, שנייה, יש לי תנאי. מה התנאי? בבקשה. מה עכשיו, קיץ? תוריד לי גשם, בבקשה. אני מחכה. זה לא העונה, נשמה. אמר לו, אתה מטומטם. ומי שעובד אותך עוד יותר מטומטם. כיף אחד לא צריך לחשוב. כולם בתנועת העדר, אני לא. אני רוצה הוכחה מופתית, תראה לי, תנשיב את הרוח עכשיו. תראה, אני מפחד שאנשים יצטננו. מה בוא נעד, אתה חד מטומטם, אתה לא עושה כלום, אתה מבין? טוב, תחיה לי מת. תיצור לי ילד פה עכשיו. תיצור לי ג'ירפה אחת. אתה יודע מה, חיידק אחד. אתה לא יכול. אתה פשוט מאחיז עיניים ושקרן ורמאי, ואני לא מוכן להיות איתך אפילו בקשר. מה, אני ארוג אותך? אמר לו, שם אתה תראה, מי שמור עליי? האלוהים ואדוני אלוהים אמת. רבותיי, נמרוד מדליק אש 7 ימים ו7 לילות. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? זה וחד מדורה שמי שהיה עומד, אתם יודעים, אנחנו עשינו בישיבה מדורה של אגב עומר גדולה. גדולה, אני יכול לעשות מדורה כמו נמרוד. אין לי מספיק עצים. באיזה עצים יש לנו? מה רב סודות של הזה? הם היו מביאים גזעים כאלה. אנחנו עמדנו במרחק, אני אומר לכם להגזים, 40 מטר נשרף לי הפנים. אתם מבינים על מה דרך, הם מדברים מרדורה 7 ימים ו7 לילות, וכל בפנים כל גזע כזה, וכל אחד אדום. אתה עומד במרחק של 200 מטר נשרף לך פרצוף. זורקים את אברהם בפנים. מה אתם אומרים, הוא יישרף? הוא יישרף. חלקים למצוא. ומה קורה? אומרת אברהם במסכת פסחים. אמר לקדוש ברוך הוא גבריאל המלאך, בונו שלום, תן לי רשות וירד ואקדיח מבחוץ ואצנן מבפנים. תן לי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא, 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 לא. הוא יחיד בעולמו. שמתם לב? יחיד בעולמו. יש בן אדם שהולך יחיד בעולמו. הוא לא רואה בעולם אף אחד חוץ מאת עצמו ואת האלוקים. לא מעניין אף אחד. ואני יחיד בעולמי, נאה לי יחיד להציל את היחיד. אבל בגלל שאתה כל כך בחור טוב, דון גבריאל המלאך, אתה איבדת כל כך נכונות ואתה באמת מגיע לך יישר כוח על זה, אני לא אקפח אותך, כי אני לא מקפח שכר בריאה בריאה. בעזרת השם, סייעתא דשמיא בקרוב, שיהיה בני בניו של זה, שיהיו חנניה מישאל ועזריה שסרקו לכבשן האש, אני מבטיח לך שאתה תלך להציל אותם. תודה רבה ריבונו של עולם. וירד להצילו. מי ירד? ירד הבורא יתברך בכבודו ובעצמו מציל את אברהם אבינו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הקדיח מבחוץ וצינן מבפנים. אברהם אבינו בתוך האש. וכולם מחכים לראות מה נהיה עם הילד הזה, מה יכול להיות, כבר. ואברהם מסתובב בתוך האש.
ובפנים צומחים עצים. שמעתם פעם בתוך יש עצים? עצים, תפוזים, למנטינות, מנגו, פסיפלורה, מה שאתם מדמיינים בראש, בננות, פירות אקזוטיים, פירות יער, פירות טוטי, ואתה מדמיין במוח שלך יש שם, אתה עושה שייק מכל סוגי הפירות בעולם, אתה שותה את זה, אתה חי לנצח, יש שם הפרי של אדם הראשון גם. אין דברים כאלה, ואברהם מסתובב בתוך האש, ואברהם מסתובב בתוך האש, והוא עושה, שענה, שענה, מסתובב. כולם מסתכלים על אברהם אבינו, וכולם בזים לנמרוד, ואומרים אלוהי אברהם אמת. רבותיי, ועל זה נקרא אור כסדים. אני השם לוקח אשר רוצה תיכם מאור כסדים, אור זה אש. איך קראו לנמרוד? והיא בימי אמרפל מלך שינר. מה זה אמרפל? אמרפל שאמר לאברהם אבינו פול. אמרפל אמר פול. פול לכבשן האש. אבל הוא לא הצליח. כמו כל הדורות, כל המשוגעים שקמו על עובדי השם. רבותיי, גם אלה. אתם יודעים, מלאכים מסתכלים ממעלה, מסתכלים על היברמן. שוקע. נבוכדנצר לא הצליח. אמן לא הצליח. סנחריב לא הצליח. היטלר לא הצליח. אתה תצליח. מי? מי חושב את עצמו פה בעל הבית? רבותיי, יש כאן מעבר מטורף, מעבר מתקופה לתקופה ומתקופה לתקופה, שאנשים לא לומדים לקח מההיסטוריה. אנשים שכביכול מחשיבים את עצמם לבעלי דיפלומה, לבעלי גרביים, אתם יודעים מה הם, הם למדו ויש להם 8 יחידות, איזה יחידה? אפילו נפש אין לך, הגיע לנפש רוח השמה, חיה יחידה, יש לו יחידות, יש לו גרביים, יש לך, אתה למדת היסטוריה, אתה עשית בגרות, אולי פיצה בגרות היה לך, ספר לי מה למדת מההיסטוריה. מה ההיסטוריה מלמדת? עם ישראל חי וקיים או לא? איפה כל העמים נכחדו לנו שם הם? כלום. והעם הנודני כזה, בכל מקום, הוא הרגיז אפילו את המן. עד כדי כך, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בכל מדינות מאחורי, איפה שאתה הולך, אתה רואה יהודי. יהודי. אי אפשר לצאת מהם, בוא נע. איפה שאנשים הולכים בעולם, עוד פעם היהודים האלה. מה אין אישר בלעדיהם? אי אפשר בלי לראות אותם. כל חור שלא תלך, אתה יהודי. כי כארבע רוחות פרסתי אתכם, אמר אדוני, כשם שאי אפשר לעולם בלא ארבע רוחות, כך אי אפשר לעולם בלא ישראל. מה אנשים בבלים את השכן? ליברמן, נו, עוד אחד. לאיך שיתחבר לפוטין, שילך איתו ביחד לעשות מתקפה שם. מה הוא עושה פה? אתה בא להתקיף את העם שלך? זה אותו דבר, הוא הולך להתקיף את העם שלו גם כן, מה זה משנה? אוקראינים, רוסים. זה היה כל אחד. איזה צבא הוא יביא לשם. כאילו הולך להחריב את כל הגלובוס. זה טורף. אנשים זה. אבל אדם הזה, הוא כמו סטלין. הוא דיקטטור בצורה מטורפת. הוא מישהו רק מצייץ. לא נכון, פתאום מחר אומרים, איפה הוא? הוא היה בחור טוב. או באיזו יציקה. לך תדע איפה הוא שם אותו. אף אחד לא ידע איפה הוא. זה משהו הזוי, מטורף. האיש הזה רבותיי לא רואה אף אחד בעיניים, כלום. לא זוכר מי זה היה, עם איזה מדינה. פרס אולי, לא זוכר מי זה היה. רוס, סוריה. חטפו לו אנשים. היה שם, חטפו לו. מה, יש לכם זמן עד מחר בבוקר שהם יהיו פה. לפני שאני אבוא לשם. מה אתם חושבים, לא הגיעו? על הכתפיים הביאו אותם. הוא לא רואה אף אחד בעיניים. בסדר? גם ליברמן לא רואה בעיניים. צריך לתת לו כלב הנחיה. מי שלא רואה בעיניים ניתן לו מכה לו כלב הנחיה. מי שלא רואה בעיניים, גם פרעה לא ראה בעיניים, ובסוף הוא ראה יפה מאוד. רבותיי, שתבינו, לשחק עם העולם זה משהו אחר, ושחק עם הקדוש ברוך הוא זה משהו אחר. פוטין עם החשבונות שלו שם, אז עסק שלו. אנחנו צריכים לחזור בתשובה, אף אחד לא יודע מה יהיה מכל הסיפור הזה, שלא מזה מלחמת עולם, אף אחד לא יודע מה יקרה מזה, הסיפור הזה, מה יכול להיות? זה מטורף. אנחנו נמצאים בשנת שביעית. אני לא מנבא כלום, אנחנו בחשבי קיצים טיפה חרוכם. אני אף פעם לא אגיד לכם משיח, מתי יבוא משיח, אני לא אומר בחיים דבר כזה ולא אגיד. ומי שאומר את זה, תדעו לכם, לא יודע מהחיים שלו כלום. קשקוש בלבוש. אנחנו צריכים לצפות כל יום. כל יום נתון הוא יום נתון לביאת משיח. לתלות את זה ביום מסוים, כפירה מחולטת. מי יכול להגיד לכם מתי יבוא משיח? אף אחד לא. אין דבר כזה. להגיד לך שיש סימני משיח, זה ודאי. והם רואים את זה בעלים. אנחנו נמצאים בשנת שביעית, כתוב במוצאי שביעית מלחמות. בשביעית מלחמות, במוצאי שביעית משיח. אנחנו נמצאים בשנת שביעית, ו-
והאותות מראים, גם מלכות זה הפך למינות, לא ראינו כזה דבר בחיים שלנו. זה ממש מלחמה על הבית, זה כבר מלחמה על כל קדוש ויקר. זה מחיקת כל פיפס של יהדות. אז אנחנו נמצאים שם, כדאי לכל אחד מאיתנו להרים קצת עיניים למעלה ולהגיד, רבונו של עולם, כן, מחילה לשנים שהייתי מאחורה קצת, פיגרתי, עשיתי טעויות, אני חוזר הביתה. אני חוזר אליך, רבונו של עולם. אני חוזר בתשובה. בלב יודע, מרת נפשו, כל אחד יודע איפה הטעויות שלו. ולנסות לתקן, אם זה בסורי שבת, ואם זה בתארת משפחה, מי ששומר תארת משפחה, והוא חושב שהוא שומר תארת משפחה, אבל הוא למדע פה, אני יכולתי איך תארת משפחה, ידע לעצמו שהוא לא שומר תארת משפחה. שאנשים אומרים לי, אני ואשתי שומרים. מה אתם שומרים? הרב, מה, אנחנו שומרים? שומרים מה? שומרים על הכלב, על החתול, על היגואנה, על מי אתם שומרים? לא, אנחנו שומרים. מה אתם שומרים? מה, שאשתי זה, אנחנו לא זה. כאילו זה וזה ביחד, זה זה וזה. אבל אשתך הולכת למקווה? לא, אבל אתה יודע, אנחנו... אח שלי, אתה חי באיסורי קרת? אם היית יודע מה זה איסור קרת, רבותיי, ואני לא צוחק, ואני לא אוהב להפחיד אף פעם. אם היית יודע מה זה פעם אחת להיות עם אישה בלי מקווה, היית מוכן, אם היה פה מכונת בשר דוחנת אותך, להיכנס 700 פעם במכונת בשר, להתאחן, לצאת עוד פעם, אתה היית קופץ לבד. אבל אני חושב שזה בדיחה. ממש לא. ממש, ממש, ממש לא. התהפך העולם, אין דבר כזה. לא רוצה, אני לא נמצא איתך בחיים. תמותי, לא יהיה איתך. אני סיפרתי לכם פעם על גרגורי. אתם שמעתם? אנשים אומרים, אין לי כוח. אתה רוצה לשמוע כמה כוח? בוא תקשיב טוב. דיברנו על רוסים. בוא נדבר משהו טוב על רוסים. אנחנו מדברים על יהודים. אין רוסים, יהודי. יהודי שחי ברוסיה. קראו לו גרגורי. הגיע לארץ. הגיע לארץ עם אשתו. היה מבוגר, אין להם ילדים. רבותיי, גרגורי נפטר. הלכו, אמרו, מת מצווה. אין לו קוברים, חוץ מאשתו אין אף אחד בעולם. מת מצווה, כולם חייבים לבוא להלוויה. רבותיי, כולם באו דתי, כל החרבנים, חרדים הגיעו לחתונה. מה זה שהיה? תקשיבו טוב. אף אחד לא מכיר אותו. בסדר, רוסים את... כבר אותו, נלך. אשתו של גרגורי פתאום עושה... רבנים? אני יכולה להגיד משהו? לספיד? זה לא נהוג בדרך כלל, אבל מלמנה, מסכנה, בודדה, רוצה לדבר. אמרו לה בכבוד. אבל אם אתם יודעים מי זה היה גרגורי שאתם בהלוויה שלו? אתם יודעים בהלוויה של איזה צדיק אתם נמצאים? כל אחד עשה לחבר שלו, נו, נו, עוד צדיק, נו. בוא נשמע איזה צדיק. בטח תגיד לנו שהוא שתל כמה עצים בקרן הקיימת. מה הוא עשה? הוא תרם שוקו לילדים בויצו. מה היא תגיד? היא אומרת להם, אתם יודעים איזה צדיק היה גרגורי? תקשיבו טוב. אתם רואים, גרגורי אין ילדים, נכון? זה לא בגלל שאני לא יכולתי להביא ילדים. גרגורי אף פעם לא היה איתי. כי כשהיינו ברוסיה, לא היה מקווה, והוא אמר לי, אני לא אגע בך בחיים בלי מקווה. והיינו שם שנים ביחד, בלי שהוא נגע בי פעם אחת עם האצבע. וכשהגענו פה כבר הייתי סקנה, ולכן אין לנו ילדים. עכשיו תבינו מי זה גרגורי הזה. אתם שמעתם גיבור? מה אני? מה קרה לך? אני לא יכול. אתה לא יכול? הנה בבקשה, גרגורי יבוא אליך. ויגיד לך, אם אני יכולתי, כמה אתה יכול? אותי אנחנו מבלבלים את המוח. אם אברהם יכל, גם אתה יכול. מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי? אתה יכול? כי תישא את ראש בני ישראל. אומר, כשמחו למשה רבינו, תרים לעם ישראל את הראש. אתה יודע למה להפסות בחק את העגל? כי הראש נופל למטה. אבותיי, אנשים מזלזלים בעצמם, מורידים את הראש. מה זה? מיואש, שבור, לא מאמין בעצמו, לא מאמין ביכולות שלו. תישא את ראש בני ישראל, תרים להם את הראש. תרים להם את הראש. תגיד להם אתם יכולים, תרים להם את הראש, תגיד להם אל תעשו חשבון לאף אחד, אל תהיה בתנועת העדר, תלך נגד העדר, כולם יחוי לפה, אתה תלך נגדם. שירקו עליך, שיזלזלו בך, שיפגעו בך. אתה יודע מה אמרו? צוחק מי שצוחק אחרון. בוא נראה. בסוף מי יצחק? עכשיו? כולכם בטוחים בצדקת דרככם? אני יודע את האמת. אבל כולם... אתה לא תהיה אחרי רבים לרעות. אכפת לי מה כולם עושים.
אם כולם טועים, אז אני אתאי אחריהם? כולם עכשיו יקפצו מהגג, גם אתה תקפוץ? כולם יקפצו לאש, גם אתה תקפוץ? ממש לא. לכולם יש כזה את האייפון, ולכולם נכנסים לאינטרנט, כולם, כולם, יש מקום לכולם בגנום. אתה חושב שגנום צפוף? אין לך מושג איזה גודל. יש שם מקום לכולם. אף אחד לא צריך לעשות מה שכולם עושים. אתה צריך לעשות מה שאתה חייב לעשות. אם השם ציווה אותך, אתה תעשה. ואם אתה תעשה, אתה הראשון שירוויח מזה. אם אתה תלך נגד ציוויו של השם יתברך, אתה תהיה מסכן לדורי דורות. לא פה, בעולם הזה שהוא קצר. נצח, אתה יודע מה זה נצח? נצח זה אין סוף. זה לא השנים חולפות ואתה פתאום לא מסובב את הראש ואתה מוצא את עצמך בין 50, 60, 70, 80, 90. לא, לא. זה נצח. וזה הנאות רוחניות אין סופיות, וזה בא מינן עונשים קשים ומרים. אז על מה? אדם ייפטר מן העולם הזה, רבותיך, החיים שלו יעברו לו כמו חלום. היינו כחולמים. אתם יודעים, לפעמים אדם חולם, כמה זמן החלום הכי ארוך, אתם יודעים? 3 שניות. זה הזמן. שימו לב, אתה יכול לחלום שהיית ילד וגדלת והתחתנת, קנית ועשית, מגלגלים לך חיים. אתה קם, אתה אומר, וואלה, כל הלילה חלמתי. כל הלילה חלמת, יש לי 3 שניות. יש היגיון? איך אפשר להריץ ב3 שניות כל כך הרבה? כשהקטע הוא רוחני, הוא לא תלוי בזמן. הוא לא תלוי בזמן בכלל. אבל אתה תדעו לכם, כשאדם מת, החיים רצים לו מול העיניים בשנייה. בואי לה, זה עבר כמו חלום. זה באמת היה חלום, אח שלי. ואם היית מנצל את החלום הזה, היה לך עטבת חלום. הבעיה היא שאתה בתוך החלום ישנת. אתה בתוך החלום עשית שטויות. אתה לא הבנת מה אתה יכול לנצל מהעולם הזה. יכולת למלא... למלא קונטיינרים על גבי קונטיינרים על גבי קונטיינרים על גבי קונטיינרים של מצוות, מעשים טובים, לימוד תורה, אין סוף, אין סוף. איזה אנשים צדיקים היו בדורות, איזה אנשים, איזה אנשים, איזה יראת שמיים, איזה עבודת השם, איזה התמדה, איזה מילה לא היו מוציאים מהפה שלהם. מילה לא מוציאים מהפה שלהם, מילה לבטלה לא מוציאים מהפה שלהם. כל כולו שרף, קדוש עליון. תור יהודי מסכן, יכול לנסוק בדיוק אותו דבר, ותראה מה הוא עושה, מה הוא מתעסק, באיזה שטויות. הוא יבוא לשמיים, הוא יקרא את בשרו מעליו. תישא את ראש בני ישראל. תרים להם את הראש למעלה, אומר כשכון משה רבנו. תרים להם את הראש, הסתכלו קצת למעלה לעולם הבא. לא כל זמן הראש בתוך החול בעולם הזה. בהמה, העיניים שלה תמיד למטה. בהמה תמיד העיניים שלה לכיוון מטה. האדם הוא היחידי שעומד בעיניים שלו קדימה. זה אתה, זה אנחנו. תסתכל קדימה עכשיו. תסתכל קצת, תרים עיניים למעלה לשמיים. שאו מרום עיניכם ורואו מברא אלה. אל תזכר כל מה למטה על הארציות, על העולם הזה, איך אתה משיג עוד את זה, ועוד ענה, ועוד קשקוש. אח שלי, כל זה עובר ככה. ענה הרגעית, זה איננו, זה מאחריך. על האות רוחניות, דבקות בשם, אין סוף. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. יהודי יכול להגיע לגבעים אינסופיים, לנסוק ולנסוק ולנסוק ולנסוק. בעיה שאנחנו מתייאשים מעצמנו ואנחנו לא מאמינים בכוחות שלנו. כל הזמן תראה טעות, תראה טעות, אז אל תראה אף אחד, תראה טעות, תראה אותו. שים לב, עיני אדוני לראה ולמייחלים לחסדו, תסתכל עליו. כל הזמן העיניים שלך, והיו עיניי וליבי שם כל הימים. המוח שלי צריך להיות חושב למעלה. שוויתי אדוני לנגדי תמיד כי ממיני בא למות. כל הזמן, כל הזמן נחשוב מהבורא. כל הזמן נחשוב על תורה ומצוות. כל הזמן לזכור את יום המוות. כן, זו מתנה. מי שיזכור כל יום את יום מותו אשריו ואשר חלקו. גאון מווילנה כותב בספרו אבן שלמה. כל מי שאינו זוכר כל יום את יום מותו, למה לא חיים? שמעתם? עיקר החיים שלך זה שתזכור את המוות. למה המוות נותן לך כוח ללכת קדימה, לדעת לנצל את החיים. שאתה יודע שעוד מעט השעה מתקרבת, אתה עושה מהר. שימו לב ששבת נכנסת ב-4, ושבת נכנסת ב-7:30, מספיקים בדיוק אותו דבר. שאולי להסביר את ההיגיון בזה? איך זה? אתם יודעים למה? כי זה ב-7:30, זה יש זמן. אבל שאתה מבין שאין זמן, אז אתה מתחיל, והספקת, מה קרה? תאר לך שאם היית דוחס עד 7:30 את מה שעשית, היית גומר מזמן. והיה לך זמן.
רבותיי, כשאדם מבין שאין זמן בעולם הזה, תלמידים כמה יכול להספיק. אין זמן. הוא דוחס ודוחס עוד תורה, עוד מצוות, עוד יראת שמיים. היה פעם איזה אדמור אחד, הוא היה מתמיד עצום, אולי היה מבטל רגע בחיים שלו לבטנה. יום אחד אמרו לו, הוא היה דייקן, פול. אמרו לו שהרכבת יוצאת בשעה 9. ופתאום הודיעו שהרכבת מתעכבת 5 דקות. אז הוא אמר לעוזר שלו, תקשיב טוב, או שתביא לי ספר ותלמד איתי 5 דקות, או שתביא לי יהודי שאני אתן לו עצה, או שתלמד אותי איך מבטלים 5 דקות. תלמד אותי איך מבטלים 5 דקות. מה? הלוואי שהיינו מבטלים 5 דקות. אנחנו מבטלים 5 מיליון שעות. בואי לה, מה הולך? הלוואי ונדע לנצל את החיים שלנו. הלוואי ונדע לשים פס על כולם ולהיות גברים, ללכת נגד הזרם. אכפת לי מה כולם עושים. זה מעניין. אתה הולך ברחוב, אתה רואה אחד עם קעקוע, פתאום אחרות עוד אחד עם קעקוע, פתאום אחרות עוד אחד, פתאום אתה רואה כולם קועקעים. אני זוכר את היום שהראשונים שמו עגילים באוזן. באיזה ביטויי גנאי כינו אותם, איזה, היום? אתה בן אדם בן 70 עם עגיל באוזן, עם קוקו. אתה קוקו לגמרי. בוא הנה בן 70. עוד מעט אתה הולך להכריך את הפרחים מהשורש, תצא לי קוקו? מה, אתה קוקו? זה לא אמיתי, זה לא אמיתי, אני אומר לכם. הוא חייב להיראות ולהראות את עצמו. למה? איי, איי, אשרי שירא את אדוני ובמצוותיו חפץ מאוד. זהו זה. זה אשריו, זה האיש המאושר באדם. אכפת לי מה כולם אומרים. בכלל לא מעניין. מה אכפת לי מה אנשים אומרים? מה זה מעניין אותי בכלל? אתה עכשיו מלכת, מצאת $1,000,000. ואנשים צוחקים עליך כל הדרך על התיק שאתה מחזיק ביד, תיק שהוא כולו מעוה וקרוע. נכון, התיק לא נראה יפה, אבל משהו בתוך התיק, $1,000,000. כולם צוחקים עליך, התיק, אתה לא רואה לי. וואלה, עזוב אותי, אני זורק את התיק. מי יזרוק את התיק? אני זורק להם את הראש, אני זורק להם. בואו נה, $1,000,000 בפני, אתה טמבל. שיצחקו, זה טוב שיחשבו שאין פה כלום, שלא ישדדו אותי. הלוואי שלא ידעו. צחקו, צחקו. מחר נראה שאני אבוא לפה עם המרצדס, נראה מי יצחק. אתה תיסע עם אופניים של אריתריאים ותראה על מה אני נוסע, אחי. מחר תראה איזה וילה, אני אעמיד פה ונראה מה אתה תיסע, מה אתה תשב? בפחונים של העירייה. אז מה אתה מבלבל את המוח? צוחק מי שצוחק אחרון, העולם הזה אפשר לצחוק. שהדגם יהיה העולם הבא, כל אחד יקרא את בשרו מעיניו ויגיד, בואי נא אחי אשריך. אני רוצה לומר לכולכם, בעולם הבא הרבה מכם יכעסו עליי, כעס גדול. ואתם תגידו לי, הרב, למה לא צעקת עלינו יותר? הרב, למה לא תפסת לי את האוזן ואמרת לי, תשמור שבת! למה לא תתת לי בוקס? טיפש לשמור שבת! טיפש, ירסקו אותך! מה? למה ליטפת אותי? היית צריך לשבור לי את הראש! אתם תכעסו עליי, אני אספר לכם סיפור בזה אני מסיים. איש אחד, רבותיי, מגיע לארצות הברית, הוא הלך לגבות כסף לישיבה. הוא ידע לעבוד. הוא נכנס לאיזה עשיר אחד גדול, אומר לו, שלום, אני קיבלתי אליך לקבל $100,000 לישיבה. הוא צוחק, הוא אומר לו, מה? באתי אליך שתפיל לי $100,000 לישיבה. הוא אומר לו, אתה וואחד חוצפן אתה, אה? מה, אני שותף שלך, אני חייב לך משהו? תגיד, שאתה רוצה כזה לישיבה, אני אחליט כמה לתת לך. לא הבנת, אני באתי לקחת $100,000. הוא אומר, תקשיב, תקשיב טוב לחוצפן, בואי, אה? אתה הרגשת אותי, אבל בגלל החוצפה שלך, אתה מצאת חן בעיניי, קח 10,000. מה, אתה לא הבנת, אני באתי לקחת $100,000. אתה לא מבין מה אני מדבר איתך? עכשיו, מה עושים אחד כזה? אתה יודע מה? הרגשת אותי 25. אני משתגע, בן אדם לא מבין מה אני מדבר איתו. אני באתי לקחת $100,000, מה אתה לא מבין? תשמע, תמות, לא תקבל יותר $25,000, זהו. וגם זה אני הגזמתי, תגיד תודה שאתה לך בעיטה, יפתי אותך החוצה. אמר לו, אתה יודע מה? אני מוכן תביא $25,000 בתנאי שתביא שתי אנשים, שתי עדים, שאני לידה, מבקש לך מחילה, ואתה תגיד שאתה מוחל לי. מוחל לך? על מה? על מה? אמר לו, בעולם הבא, אתה תפגוש אותי, ואתה תגיד לי, למה אתה לא לקחת ממני $100,000? למה? עכשיו, בשביל שאתה לא תקפיד עליי שם, מה עכשיו תגיד שאתה מוחל לי? זה, אמר לו, אתה יודע מה? מצאת החן בעיניי. 100,000? כך, סיפור אמיתי. שם לו $100,000, צ'ק, אמר לו, לך. זה נשמע לכם בדיחה? זה אמיתי.
זו מציאות. אותה אדם יחס לחבר שלו בשמיים, למה לא תפסת את זה מהאוזן? היו אחים במוסקבה, שהיה להם בתי עסק שמרוויחים מיליארדים, עשירים ברמות שאין דברים כאלה. יום אחד תפסו אותם מהממשל, ולקחו להם את כל הכסף אותם בסיביר. אתם יודעים מה זה רבותיי? גם אין להם כסף וגם בסיביר, אין כלום. מרגע אחד, ברגע אחד, זה בן אדם משפיל, מוריד שאול ויעל. מי למעלה ועד למטה. הם בתוך הסיביר שם, היו יהודים שהיו לומדים תורה, אז הם אומרים שם, שתי השותפים העשירים האלה, אומרים, אנחנו לא נסלח בחיים שלנו לרב של העיר שלנו. בחיים לא נסלח לו. אתם רוצים מהרב? איך הרב לא בא אלינו, ורב איתנו שנתן לו כסף לישיבה שלו? איך? במקום שהכסף היה הולך לכלבים האלה, לפחות היה לישיבה, היה באיזו ישיבה, היה לנו זכות בעולם הבא, תראי מי לקח אותו בסוף. הבנתם? יש קטע שאדם בשמיים, אני אתן לכם דוגמאות, בשמיים אדם יגיד, חבל שלא עשיתי יותר. למה הרב הזה לא צעק עליי? למה חבר שלו תפסתי מאוזל ואמר לי, בואי נה, תפסיק עם השטויות שלך. השתוללתי יותר מדי. חברים, אנשים חושבים שזה בדיחה. זה לא בדיחה. לשחק עם הלכות, לשחק עם שולחן ערוך, לשחק עם תורה, זה לשחק באש. אנחנו צריכים לדעת, אני לא בא להביא לאף אחד, חלילה. אני רוצה שתקבל תמונה, אח שלי, שבת זה לשמור שבת. אין חצי שבת, רבע שבת, אני שומר, לא שומר. אלו, אין משחקים. צריך לפוס ראש וללכת קדימה. אני לא אמרתי שתעשה זה ביום אחד. לא אמרתי. אבל אני גם לא אמרתי שאחד יושב לי על, על, על הגדר. אני רואה אנשים, שיעורים. מה איתך? תחזק? לאט לאט. 10 שנים לאט לאט והוא עומד במקום. אתה רואה מישהו בדרך? מה איתך? אתה לא הולך הביתה? לאט לאט, אחי. אתה חוזר אחרי חצי שעה והוא עומד. מה איתך? לאט לאט. בא בצהריים? לאט לאט. ראי לי, אתה חד חולה, הלאה. מה לאט לאט? אני אעמיס אותך עוד מעט, זרוק לך הביתה. אתה מדומדם? לך הביתה. מה זה לאט לאט? לאט לאט זה נכון, צעד אחרי צעד. אבל לעמוד במקום, ספר לי, לאט לאט? ממש לא. נכון? לא עושים שינויים ברגע אחד. אבל ברצינות, צהל אחרי צהל, צהל אחרי שאל, ואז מגיעים לחוף מבטחים, ברור עולם יהיה איתנו. מזרקים אותנו לתשובה שלמה, לעובדו בלבב שלם, ובנפש חפצה, לא להתייחס בכלל לדעת ההמון, להתייחס לדעת הריבון, בעל הבית. הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד, שנזכה בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.